קוראים לי שי, אני ממעלות ואני בת 11 וחצי. שמי אליס וייסגולד, אני גרה במעלות. לפני שפגשתי את אליס, אז הייתי ילדה שונה לגמרי. פחות הייתי מצליחה בלימודים והיה לי קשה. המטרות של החונכות היו באמת מטרות פונקציונליות בהיבט הלימודי, של מסוגלות ללמידה והתמודדות עם תכנים לימודיים, ומטרות רגשיות של העצמת החניכה, של הכלה, של הקשבה. שי עברה איזו טראומה בכיתה ב', ואליס זאת הדמות הראשונה ששי רצתה לשתף. מה שאני עשיתי זה בסך הכל היה לשקף לה שהיא יכולה, שהיא מסוגלת, ואת התנאים שהיא צריכה בשביל להצליח. לקחתי את כל מה שהיא אמרה לי בגוש אחד והכנסתי לתוך הראש, ואז כאילו אמרתי, שי, את חייבת לפתוח כאילו דף חדש עם כל המציאות שלך, ועכשיו יש לי יותר ביטחון ואני יותר מקובלת. אני חושבת שהפרויקט הזה הוא פרויקט מדהים. לצערי הרב לא מספיק מכירים אותו ומבינים את המשמעות שלו, כי ברגע שחונך כזה נכנס לתוך חייו של ילד, יש לו משמעות ענקית עבור אותו ילד, והוא יכול לשנות את חייו ולהיות משמעותי עבורו, לעתים הרבה יותר מההורים שלו. אני שירן, אני סטודנטית לאדריכלות בשנה שלישית, לומדת בחיפה, במקור גרה בבאר שבע. קוראים לי ניצן, יש לי 2 אחיות, 2 גורים וחתולה אחת. ניצן ילדה שרק הכרתי השנה וכבר נכנסה לי עמוק ללב. שירן תמיד עזרת לי. גם כשקשה לי באותה שאלה אחת, היא אומרת לא ניצן, לא לוותר, עוד מאמץ קטן, תנסי. ואז אחרי 1.5 שעה אני מגיעה לתשובה. אני חושבת שאם ניצן תזכור אותי עוד כשהיא תהיה בת 25, זה יהיה ממש חותם שהשארתי יותר מכל בניין שאבנה. אני דליה, אני גרה באשדוד, אני בת 28. ההורים שלי לקויי שמיעה. חרשים, מזוהים עם הקהילה. גדלתי לתוך העולם הזה של החרשים, ומגיל קטן ידעתי שזה גם העולם שאני אעסוק בו. השם שלי שני, ואני בת 11, ודי. הגעתי אליה הביתה, הייתי קצת במתח, כי ידעתי שיש איזושהי מורכבות מבחינת המשפחה, מבחינת התקשורת. קשה לי לדבר בעברית, כי בת זה שונה ממני, וזה שונה. קיבלתי כיוון, זה המקצוע שלי, אני לומדת את זה. קיבלתי כיוון, מה אני רוצה לעשות, למה אני רוצה להתמקד יותר. הבנתי שאני רוצה להתעסק עם האוכלוסייה של הילדים, שמעניין אותי המקום הרגשי. קוראים לי אבלין, אני לומדת בדינור בכיתה ב'1, אני בת 8. תורך. קוראים לי אנגה, אני בת 20, לומדת באוניברסיטת חיפה, אנגלית ומוזיקה. הייתה לי הזדמנות באמת מדהימה להכיר בן אדם כמו אבלין. אני באמת אוהבת לעזור לאנשים, ובתור מישהי שרוצה לעסוק בחינוך בעתיד, אני באמת רציתי לצבור ניסיון. החונכות נתנה לי חברה, אסטרן ואושר גם. כן? אני אוהבת אותך מאוד. אני מסתכלת על כל החונכות ובכלל על פרח באופן כללי,
כשליחות. הזדמנות אחת ויחידה לעשות משהו שהוא באמת משמעותי, שגורם לך הרגשת סיפוק אדירה. רואה על עצמי ביום-יום איך החוויות שאני חווה בפרח מלוות אותי. וזה לא נגמר שם במפגש, זה גם ממשיך מעבר במחשבות וברצונות ובשאיפות, בחלומות, מה עוד אפשר לעשות. הלוואי והיה אפשר לתת את זה לכל ילד בישראל. לכל ילד. אני מאחלת שלכל ילד יהיה את האליס, כי אני רוצה שלכל ילד יהיה טוב כמו שלי היה. אני רוצה לחכות. לא!